משהו, זה לא זה, גם שיש לנו אבל את גסטון, נכון? גסטון? גסטון, סורי, אני חייבת. לא, עופר, זה היה קטע ממש גרוע. לא את גסטון, בבקשה, אני כבר, גסטון, בבקשה, תסלח לי. אני נאלף לעשות את זה, רגע מצחיק מדי. אני הולך לקבל. חברים, אני... אין לנו קטע, אז פעם אחת לא יהיה קטע בשלישייה, אז מה קרה? קטע אחד מוצלח, אולי יהיה לנו... אוקיי, מי בעד? גסטון! מי בעד? גסטון אין אדם שיודע להצחיק כמו גסטון.